כששמענו את השיר פעם ראשונה, קשרתי לסטאט ואמרתי לו, יש לי המון דברים בראש, אני רוצה להבין מה הוויז'ן שלך. והוא אמר לי, אין בעיה, בוא תקפוץ אליי. אמרתי לו, טוב, אני אסע לחיפה. והוא אמר, לא, אני פה לידך. מה זאת אומרת פה לידי? הוא אמר לי, פה, בראשון. אני מגיע לראשון, יורד למרתף, הייתי בטוח שהוא עובד עליי. ליטרלי, מרתף, הוא קורא לזה הכוך, מטר על מטר, משהו מאוד מאוד קטן, והבנתי שבעצם המקום שהוא נמצא בו בחיים כרגע, זה בדיוק השלב הזה שבין להיות על גג העולם, להסתכל על הכל מלמעלה, לבין להיות במרתף, למטה. הוא רצה להיות ממש מתחת על פני השטח, שלא יראו אותו. בגלל זה אנחנו פותחים את הקליפ שהוא על גג העולם יושב לבד, צופה על מה שקורה לו, ואנחנו רואים את הזרקור הזה כמו של בטמן, שבעצם קוראים לו לעזרה. הוא היה צריך לבוא ולהגן ולהוציא את כולם טוב. ומצד שני הוא רצה להיות מתחת לאדמה, לבד, ובעצם זה הזרקור שאנחנו מראים, זרקור הפוך. התאורה שמגיעה למעלה, התאורה שמגיעה למטה. סטטיק יושב על גג העולם. בשביל ליצור את הסצנה הזאת, ידענו שאנחנו צריכים למדל עיר שלמה בתלת ממד, ולמדל את הגג שסטטיק יושב עליו. כשהתחלנו לבנות את העיר, היו לנו כמה קשיים. להתאים את הבניין שסטטיק יושב עליו בתלת ממד, לבניין שסטטיק יושב עליו בסט. הקושי בהתאמה היה שאין לנו הפרדה בין הבניין בתלת ממד לבין הבניין בסט. הסוד שלנו מורכב משלוש שכבות. שכבה ראשונה, סטטיק יושב על החתיכת גג שבנויה בסט. שכבה שנייה, הבניין שיצרנו בתלת ממד והתאמנו את הטקסטורות שלו בתאורה לבניין שצולם על הסט. ושכבה שלישית, הרקע. העיר באנריל יוצרת את העולם שלנו ועוטפת את הרקע. בנוסף, העיר הזאת מייצרת לנו חיבור לסצנות השונות. מגג העולם אנחנו יורדים אל מתחת לאדמה או לקבוצת התמיכה. כדי ליצור את המעברים, היינו צריכים מעבר לסביבה שסטטיק נמצא בה על העיר, ליצור את הסביבה של הרחוב עצמו, שגם תרגיש טבעית וחיה. כשאנחנו צוללים למטה לתוך העיר, אנחנו נרגיש את כל האלמנטים ושזה עיר שבאמת חיים בה. כאילו פשוט תעשה את זה כאילו איתי, אבל למה מצלמה? תעשו לו יותר כיוון אבל. ימינה. כן, ימינה, ככה. ימינה. ובמהלך הקליפ אנחנו בעצם מספרים סיפור של כל החוויות שהיו לו בקריירה. בנקודת זמן הזאת, שהוא היה על טופ העולם, הוא פתאום מתרסק עם החללית של טודו בום. היינו צריכים להבין איך לעשות את ההמרה מדו-מימד לתלת מימד. אז הכנסנו אותה ל-AI כדי להבין איך היא יכולה לראות בתלת מימד. את התוצאה מידלנו, ואז הרסנו אותה וריסקנו אותה לתוך הכוכב. אמא, תסלחי לי כי חטאתי, לא ידעתי, טייס אוטומטי, בום, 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 לא נפגעתי, בסוף אנחנו מגיעים למעגל תמיכה, יש בו רק גברים. בעצם במעגל הזה כל הגברים מדברים על מה זאת אהבה ואיך להחזיק אהבה. אני חושב שסטטיק, כסטטיק שיש בו המון רבדים והמון עומקים, הוא גם דריל, הוא גם שכונה, הוא גם עמך, אבל מצד שני הוא גם פופ, הוא גם יודע להיות נוצץ, הוא מאוד ורסטילי במי שהוא, הוא רוצה לייצר אומנות, הוא בעצם מעורב בכל שלב ובכל פריים, ומצד שני הוא נותן חופש עבודה. כשעשית לי סרטים ישנים תחנונים שלא ביקשתי פנים לבנים בלילות לבנים כשעשית לי סרטים ישנים להיות בלעדייך אפור לי ומה שבוי בקסמייך נשאר תחנונים למה הם לא נענים. לקהל הסקרן, בוא נגיד ככה, המון מסרים חבויים, שמי שירצה לחפש עוד רבדים ומסרים בקליפ הוא ימצא.